רבותיי, היום בסייעתא דשמיא אנחנו נדבר על האמונה בביאת המשיח. הימים האלה, ימי בין המצרים, הזמן הזה מתאים ביותר שאנחנו נדבר ונחזק את עצמנו בביאת המשיח, ונקדים ארבעה שאלות, כמו בליל הסדר, ארבעה קושיות נקשה על הסוגיה הזו, על האמונה בביאת המשיח. קודם כל, כותב הרמב״ם בפירוש המשניות, בפרק חלק, יש לו שמה 13 עיקרים שכנגדם יש לנו את היגדל אלוהים חל. כל היו"ד גימל עיקרים של התורה, כותב הרמב״ם אותם בפירוש המשניות בפרק חלק. בעיקר ה-12, האמת שתדעו שיש בזה מחלוקת עצומה, ברבותינו, איך אפשר לקרוא לזה עיקרים, וכי רק 13 עיקרים שלנו בתורה, מה עם כל תרי"ג מצוות, מה הם לא נקראים עיקרים? כבר דיברו בזה רבי יוסף אלבו בספר העיקרים, החתם סופר בתשובותיו ועוד. תראו מה כותב הרמב״ם בפירוש המשניות ביסוד ה-12 שלו. היסוד 12 ימות המשיח, והוא להאמין ולאמת שיבוא, ולא יחשב שיתאחר אם יתמהמה חכה לו. אל תחשוב, אומר הרמב״ם, אם ראית שעברו כל כך הרבה שנים, מאות שנים, אלפי שנים, ועדיין משיח לא הגיע, כמו שאומר הזוהר הקדוש בפרשת שמות בדף י"ז, וגם בזוהר הקדוש בפרשת ויתחנן בדף רש עין, הזוהר הקדוש כותב בשני המקומות האלה שכל הגלות החל הזה צריכה להיות אך ורק 1,000 שנים, וישנם חשבונות גדולים איך מחשבנים את האלף שנים האלה. יש שיטה של, של רבי משה קורדיברו, שמחר בליל שישי זה יהיה ההילולה שלו, יש את השיטה של המקדש מלך בוזגלו, יש כמה וכמה שיטות, יש שיטה של רבנו הארי, יש שיטה של המקובלים אחרת שערבבה את שניהם ביחד, כמה וכמה שיטות, זה כשנדבר בעזרת שם על זה, נקדיש על זה שיעור שלם בפני עצמו. אבל כל העניין הזה כותב הזוהר הקדוש סך הכל 1,000 שנה, בסוד הפסוק נתנה נשוממה כל היום דבר, דבר זה גימת זה אותיות הוד, כנגד האלף החמישי, בו צריך להיות הגלות, אבל באלף השישי כבר לא צריך להיות גלות. אומר הרמב״ם, היסוד ה-12 ימות המשיח, והוא להאמין ולאמת שיבוא ולא יחשוב שיתאחר. אל תחשוב יתאחר, עברו כל כך הרבה זמן, זמן זמנים טובה ומשיח עדיין לא הגיע. אלא אומר הרמב״ם, מתמהמה חכה לו ולא ישים לו זמן ולא יעשה לו סברות במקראות להוציא זמן ביאתו. וחכמים אומרים בגמרא בסנהדרין דף צד זין עמוד ב', טיפח רוחן של מחשבי קיצין, ושיאמין שיהיה לו יתרון ומעלה וכבוד על כל המלכים שהיו מעולם, כפי מה שניבאו עליו כל הנביאים ממשה רבנו עליו השלום עד מלאכי עליו השלום. ומי שיסתפק בו, מי שמסתפק בביאת המשיח, או שמסתפק האם המשיח הוא יהיה מעלתו גדולה מאחרים וכדומה, או נתמעט אצלו מעלתו, כלומר המעלה של המשיח בעיניו היא לא מעלה גדולה, אומר הרמב״ם, כפר בתורה, שיעד בו בתורה בפירוש בפרשת בלעם ופרשת אתם ניצבים. כי שני הפרשיות האלה של פרשת בלעם, כלומר בפרשת בלק וגם בפרשת ניצבים, זה שני המקומות המיוחדים שבתורה שבהם נכתבו דברים מפורשים בביאת המשיח. ומכלל יסוד זה שאין מלך לישראל אלא מבית דוד ומזרע שלמה בלבד, וכל החולק על המשפחה הזאת כפר בשם השם יתברך ובדברי נביאיו. הרמב״ם הזה הוא מחולק לכמה חלקים, היסוד ה-12. אנחנו לא מדברים על כל החלקים, הוא מדבר פה על העניין של איסור חישוב קיצין, על זה אנחנו לא מדברים לשיעור. הוא מדבר פה על העניין להאמין שהמשיח הוא מעלתו גדולה מכולם, גם בו אנחנו לא נדבר כעת בשיעור. גם בחלק השלישי שהרמב״ם מדבר על העניין שמי שחולק על המשפחה הזו, גם על החלק הזה אנחנו לא מדברים, אבל קראתי את כל הקטע, אנחנו מדברים רק על חלק אחד ממה שהוא כתב פה הרמב״ם. אז זה החלק הראשון שלו, ימות המשיח והוא להאמין ולאמת שיבוא. יש דבר שהוא נקרא אמונה ויש דבר שנקרא לאמת. מה זה לאמת? אני מאמין בלב. מה זה לאמת שהרמב״ם מתכוון? צריך להסביר כוונתו של הרמב״ם. והוא להאמין ולאמת שיבוא ולא יחשוב שיתאחר.
אסור לנו לחשוב, אומר רמב״ם, שיתאחר המשיח ויבוא עוד שנה, עוד שנתיים, עוד יום, עוד יומיים. לא. אלא אנחנו צריכים להאמין שהיום המשיח מגיע. היום, היום אם בקולו תשמעו, כמו שאמר לו אליהו הנביא, הלך רבי יהושע בן לוי, פגש את, את אליהו, אמר לו, תגיד לי מתי יבוא משיח? אמר לו, לך תפגוש אותו. הלך איפה הוא יושב? בכרך של רומי. אומרת הגמרא בסנהדרין צדיחי תעמוד א', הולך יושב שמה, רואה את המשיח שמה, מחליף את כל הפצעים שברגליים שלו. ואומר לו, תגיד לי, מתי קעתם אור? אמר לו, היום חיכה רבי יהושע בן לוי עד השקיעה, ולא הגיע המשיח. פגש את אליהו הנביא זכור לטוב, אמר לו מה? אמר לו מה, המשיח אומר אמת, אז איך הוא אמר לי, מתי קעתם? אמרתי לו, מתי הוא יבוא, יבוא היום ולא הגיע. אמרתי לו, היום אם בקולו תשמעו, אני בזה ביארתי לפני שנים, בסייעתא דשמיא דברי המדרש בבראשית רבה מ"ב, שהמדרש אומר, אם ראית מלכויות המתגרות זו בזו, צפה, מה ההמשך? צפה לרגליו של משיח. אני יש לי בזה במאמר הזה כמה ביורים, אבל אחד הביורים ביארנו בסייעתא דשמיא, על פי הגמרא בסנהדרין צדיחי תעמוד א', מה זה צפה לרגליו של משיח? כי המשיח, הרגליים שלו מלא פצעים. אז תספה כבר שהרגליים שלו יסתדרו, כי הרי הזוהר כותב בפרשת ויקל דף רשות ב' שהוא מסובל כל הגלות על עצמו. הצפה לרגליו של משיח, שהמשיח כבר יתרפא ברגליו, ויבוא ויושיע את עם ישראל מכל הגלות הזו. זה מאוד יפה. דומה לזה הרי כותב בספר דניאל, בפירושו של רב סעדיה גאון, יש לו פירוש עצום אף לבפה לרב סעדיה גאון בספר דניאל, בפרק ב', שם הוא כותב פסוק י' ג', אומר שמה הרב סעדיה גאון דבר עצום, הרי בחלום של נבוכדנצר, שעליו גם צריכים, אנחנו צריכים להקדיש עליו שיעור, ולא אחד, כמה בלי נדר, אז שמה בחלום של דניאל, כתוב שמה שכשהוא ראה, מה הוא ראה? הוא ראה רגל, רגלה דפרזלה, הוא ראה שמה רגל אדומה, רגל מברזל, מה זה הרגל מברזל הזאת? כותב רב סעדיה גאון הכוונה, הוא התכוון על גלות אדום, שהיא מכונה רגל של ברזל. אז אני אמרתי, אם כך, צפה לרגליו של משיח, שיבוא המשיח ויסלק ברגליו, בכוח ההליכה שלו של הקדושה, בכוח ההליכה של אם מחוקותיי תלכו, הוא יבוא בהליכה של המצווה שלו, ברגליים שלו, ויסיר בעצם את מלכות אדום, שהיא נמשלה במה? היא נמשלה ברגליים של ברזל, כמו שכתוב בחלום של נבוכדנצר. טוב, זה הכנסנו מהו מסגר, לא יודע איך הגענו לזה. בכל אופן, כותב הרמב״ם בפירוש המשנה פה, שימות המשיח הוא להאמין ולאמת שיבוא. אני גם מאמין ואני גם מאמת את זה. איך אני בדיוק מאמת את הדבר הזה? תקף נראה. ולא יחשוב שיתאחר. אסור לי לחשוב שהמשיח מתאחר. לא, אלא אני צריך להאמין שהמשיח מגיע והוא לא מתאחר. וגם אם הוא לא הגיע לאבותינו ואבות אבותינו, אבל לנו, אנחנו כן נזכה לראות אותו. וזה בעצם דברי הרמב"ם מתחברים עם הר"ן שהבאנו במסכת שבת דף למד א' עמוד א' שלי בשם התוספות, שמה זה נקרא ציפית לישועה? אומר הר"ן, בימיך הכוונה. אל תחשוב שהוא יבוא עוד לא יודע כמה שנים, אלא הוא יבוא בימינו. וזה מה שהוא אומר, לא יחשוב שיתאחר. אם יתמהמה, מה הוא יעשה? אתה רואה, עבר יום, עבר יומיים, קלה קיץ, קלה חורף, נגמר הכל, ולא הגיע עדיין, חכה לו. עד פה רבותיי, זה השורה, פחות משורה אחת בפירוש המשנה של הרמב״ם, שהסברנו שהוא כותב אותו ביסוד ה-12, שכל יהודי צריך לדעת אותו. הרי פה לכאורה, הרמב״ם הזה, הוא לא קשור בכלל לכל היוד ג' יסודות פה שהוא מעריך, הרמב״ם זה לא קשור כל כך לפרק. למה הרמב״ם כתב את זה? אלא הרמב״ם מצאתי בדרך לימודים משך שנים, שאני רואה שהרמב״ם בפירוש המשנה צריכים רבותיי לדעת שלומדים, לומדים כל מה שיש על הדף. לא לומדים רק חלק. אז כשאתה לומד את המסכת, נגיד, למדת סנהדרין, למדת גמרא, רש"י, תוספות, כל מה שיש על הדף. אז אתה עובר אחר כך לרמב״ם בפירוש המשנה, ואתה עובר לריף והראש. מה כתוב ברמב״ם? תראו את זה לשון. הרמב״ם אומר כך, ואחר, אומר הרמב״ם, ואחר ולכן לא תמהר בקריאתו, כי אני לא חיברתי כפי מה שנזדמן לי. אל תחשבו שהרמב״ם אומר, אני כתבתי לפי מה שהזדמן לי. עכשיו הוא קם בבוקר, היום בא לי לדבר על הסוגיה הזו. לא, היום בא לי לכתוב על זה. לא, הרמב״ם ישב זמן זמנים טובה בשביל כל דבר. יש באחד התשובות של הרמב״ם, הרמב״ם כותב שאם היה אפשר, אז אדם על כל דבר שהוא כותב, היה צריך לחזור עליו 1,000 פעם לפני שהוא מוציא אותו לציבור. עד כדי כך.
אומר הרמב״ם, כי אני לא חיברתי כפי מה שנזדמן לי לאחר העיון גדול והתבוננות, ואחר שראיתי דעות ברורות אמיתיות וזולתי אמיתיות, הרי הרמב״ם היה פילוסוף גדול, חוקר גדול, וידעתי מה שהוא ראוי להאמין מהם, והבאתי ראיה בטענות וראיות על כל עניין מניין, ומהשם יתברך להפיקני רצוני ולהדריכני בדרך הטובה, ואחזור לעניין הפרק. הערכתי בדברים הרבה. לכאורה כל מה שאני כותב פה זה לא קשור לפרק למסכת סנהדרין, למה הערכתי בכל דברי יסודי הדת? כותב הרמב״ם, והנה הערכתי בדברים הרבה ויצאתי מעניין חיבורי, אבל אני עשיתי זה לפי שראיתי בו תועלת באמונה. אתם זוכרים איפה הרמב״ם כתב עוד לשון כזאת דומה? בפירוש המשנה, תביא בסרט ברכות אקרא לכם גם, הרמב״ם שם בפירוש המשנה במסכת ברכות סוף פרק תשיעי, הרמב״ם, ותראה שיש שם הפירוש המשניות לרמב״ם, בבקשה יש, הרמב״ם אומר שמה זה נקרא, הרמב״ם כותב ככה, כי יקר בעיניי, גם שם בפרק שאי של ברכות, הרמב״ם העריך ביסודי הדת של האמונה, והרמב״ם אומר בסוף, אל תקשה עליי למה אני כתבתי על זה, הרי לכאורה זה לא קשור למסכת, זה לא קשור לעניין, אז למה יצאתי, פתחתי שם הערת שוליים וכתבתי? אומר הרמב״ם, נראה לי כמעט בזה הלשון, כי יקר בעיניי ללמד דבר אחד מן האמונה, מכל אשר הלמדהו, ככה תקוע בזיכרוני לשון הרמב״ם. תראו איזה לשון הרמב״ם כותב, כי יקר בעיניי ללמד דבר אחד מן האמונה, יותר מכל אשר הלמדהו. כותב הרמב״ם שהדבר הכי הרבה שאני רוצה ללמד את העם, זה ללמד אותו אמונות ודעות. באמת הרמב״ם עשה את זה הלכה למעשה. שהוא כתב את הספר שלו יד החזקה, לפני הלכות שבת והלכות קריאת שמע והלכות תפילה, מה הוא כתב? ספר המדע שבו הוא פתח ביסודי התורה, שזה יסודי האמונה וכל ענייני הנבואה, ומה הוא כותב הרמב״ם אחר כך? הלכות דעות, דיני אמונות, ענייני אמונות ודעות. הנה תקראו את לשון הרמב״ם. ועוד נדבר בקצת העניין הזה במסכת אבות וכו'. ואין זה מקום להביא שם הדבר הזה. לולא אשר כיוונתי, כשיבוא זכר דבר בעניין האמונה לבאר בו מעט. תראו איך הרמב״ם חותם את פירוש המשניות במסכת ברכות פרק שהיא. כי יקר בעיניי ללמד עיקר מעיקרי הדת והאמונה יותר מכל אשר הלמדהו. תראו איזה לשון. אז גם הרמב״ם בפירוש המשניות בפרק חלק כותב כך, וגם הרמב״ם בפירוש המשניות בפרק תשעי בברכות, ובעוד כמה מקומות שהרמב״ם הגיע לעניינים, כשהוא הגיע לעניין האמונה, פתאום הוא מסתעף להרחיב לך על הדברים. למה? לחזק טעם ביסודי הדת. ואחד הדברים שיש לנו ביסודי הדת העיקריים, והוא נקרא יסוד ה-12 בי"ג עיקריים, זה האמונה בביאת המשיח, להאמין שהמשיח מגיע. אז נכון, רבי אברהם בן הרמב״ם, הוא בנו של הרמב״ם. והוא לא היחיד, אלא גם אביו של הרמב״ם, באיגרת הנחמה שלו. ואם אני היה לי זמן, ואם יישאר לי מעט זמן, אני אקריא לכם כמה לשונות מאיגרת הנחמה. רבי מימון, הרי הוא היה ענק שבענקים, הוא היה דיין גדול בספרד. ומשם הוא ברח למרוקו, הוא ישב בפס. ומשם הוא גם ברח, כל הסיפור העלילה שהיה, והוא נלחם עד טיפת הדם האחרונה שלו להחדיר אמונה. לא סתם הרמב״ם יצא רמב״ם, כי הרמב״ם היה לו אבא שקראו לו רבי מימון, והוא מסר את נפשו על היד, על התורה, בצורה מבהילה. יש אחת האגדות מספרות, רבי מימון הבן אבא של הרמב״ם, הוא מסופר עליו, ככה האגדה מספרת, זה מובא בהקדמה, זה מובא בהקדמה לאיגרת הנחמה. יש הוא רבי מימון כתב פירוש גם על המשנה. רבי מימון גם כתב פירושים על התלמוד ועל התורה, אלא מה? הם נעבדו בצוק העיתים. הרמב״ם כמה פעמים בפירוש המשניות, מי שישים לב ילמד את זה לפי סדר, איך שהרמב״ם כותב, פירוש זה למדתי מפירושי אדוני אבי רבי מימון הדיין. בכמה וכמה מקומות שהרמב״ם מסגיר, הוא מסגיר את תורתו של אביו. אומנם ביד החזקה לא כמו בפירוש המשנה, אבל בפירוש המשנה הוא כן מזכיר אותו, לא אחת ולא שתיים שהוא מזכיר אותו, רק אין לנו היום. מה נשאר לנו מדבריו? יש כל מיני קבצים שגילו שרידים מכתבי יד של רבי מימון, אז הם הדפיסו, ומלבד זה נתפס ממנו לפני קרוב ל-100 שנה בערך, נתפס איגרת הנחמה. כל האיגרת הזו כתב אותה לחזק טעם שהיו בדורו, שהתייאשו מהגלות והיה להם צער מאוד קשה, אז הוא כתב להם לפני
אנחנו מדברים לפני כמעט 900 שנה שכתב את זה רבי מימון הספרדי. הרי הוא בסוף זכה לעלות לארץ ישראל. רבי מימון, בטח, הרי הוא ברח, והוא במו ידיו, הוא בגפו יבוא, בגפו יצא. רבי מימון, הרמב״ם בנו ואח של הרמב״ם המפורסם, הם שבסוף לא עליכם טבע בספינה כשהלך לעשות סחורה, וכמה הרמב״ם מתאבל עליו, כמו שכותב הרמב״ם מגרוטה, אבל אל תכניסו אותי עכשיו לתולדות והיסטוריה, למה אני אוהב היסטוריה. בכל אופן, הרמב״ם, הם זכו לעלות לארץ ישראל, ובגלל שהיה מאוד מאוד קשה בארץ ישראל, בחוץ לארץ, הם ירדו לארץ ישראל, אבל הם לא הסתפקו להיות בארץ ישראל, הם רצו לכונן את העפרה של ירושלים, ורבי מימון הספרדי, האבא של הרמב״ם, הוא לפי ככה המשמעות של כל הגרסאות, שבאמת הוא נפטר בירושלים. איפה הוא קבור, זה מחלוקת. האם הוא קבור בירושלים או שהוא קבור בטבריה? יש גרסה שאומרת שהוא קבור גם כן בחצר, שם איפה שהרמב״ם בטבריה, איפה שאנחנו עושים את הסליחות. יש אומרים שהוא שם, אבל אין לזה איזה גושפנקה כמו שאנחנו יודעים שהרמב״ם באמת קבור שם. בכל אופן, הוא מסופר עליו, ככה האגדה אומרת, שהוא עד גיל מאוחר לא התחתן. הוא לא רצה להתחתן. למה? הוא אומר, אני כמו בן עזאי, אני אין לי זמן לשבת ריחיים בצברו ויעסוק בתורה, כלשון הגמרא בקידושין כ"ט עמוד ב', ממש, הוא קיים בהתחלה במשך שנים רבות, עד ממש, עד שהתבגר, הוא קיים את ההלכה של אבן העזר סימן א' בהתחלה, שמרן כותב שאם נפשו חשקה בתורה כבן עזאי, הוא ממש עשה ככה. הוא למד יומם ולילה, לא עניין אותו כלום, ורק אחר כך דחקו בו התלמידי חכמים שבאותו הדור, ואז הוא הסכים לישא אישה. הלב אחי, לא היה יוצא לנו הרמב״ם, איפה היה יוצא לנו רמב״ם? היינו יכולים להפסיד את הרמב״ם, תראה מה זכינו. אז הוא יש לו איגרת שנקראת איגרת הנחמה, ושם הוא מדבר הרבה מאוד על כל העניין של הגאולה, וראוי להגיד ממנו מתורתו בעזרת שמים, לא עכשיו, אז מחר או מחרתיים בשיעורים אחרים, בלי נדר גם פה וגם במקומות אחרים, אבל יש לנו ספר עצום שנתפס מכתב ידו של רבי אברהם בן הרמב״ם. אז גם רבי מימון, האבא, הסבא בעצם, וגם האבא, הבן שלו הרמב״ם, וגם הנכד שלו, מיהו? רבי אברהם בן הרמב״ם, שלושתם כתבו בענייני האמונה בביאת המשיח. רואים שזה היה אותו זמן דור של שמד, איך הרמב״ם קרא לאיגרת שלו? איגרת השמד! אחד האיגרות של הרמב״ם, הוא קרא לה איגרת השמד. למה הוא קרא לה איגרת השמד? כי רצו להשמיד את כל היהדות שלנו. באו כל מיני משיחי שקר, כל מיני אנשים הזויים, כל מיני אנשים מדומיינים שהתחילו לייצר כל מיני אמונות שאנשים התחילו להאמין בהם, וככה בעוונותינו הרבים כבר בדורו של אביו של הרמב״ם, רבי מימון, הרבה מעמך בית ישראל עברו בר מינן לדעת האסלאם. בטח. לא צריך להגיע לפני 900 שנה, בדור שלנו. יש עד היום, כשאתם הולכים לקבר שמעון הצדיק, יש שמה את הירידה שיורדים, יש בתים בחצרות, יש חצר. פעם שהיינו ילדים היינו כותפים משם ענבים, ברשות, ברשות הערבים, אני זוכר לפני 30 שנה. יש שם באחד החצרות, אני זוכר, בילדותי, היו מראים לנו אותה. אתם רואים אותה, היא נראית ערבייה לכל דבר. היא תימניה בכלל יהודיה. אלא מה, הם באו בעלייה, בעלייה המפורסמת של עולי תימן בשנת תרמב. יש עליהם רחוב, ברחוב איפה זכה היה רופא שם, חפשוש, יש שם רחוב תרמב. מה זה תרמב? זה על שני משנת העלייה שעלו פה היהודים התימנים. איפה הם הלכו לגור? חלק הלכו לגור פה בשכונות האלה, וחלק הלכו, רובם הלכו גור בסילואן. יפה. שמה הם היו בעניות מחפירה. הם, אז היו מהם שהלכו, הם או הבני, ילדים שלהם, שהתחתנו בר מינן, התחתנו עם המוסלמים. ויש מהם תבין שהם נראות כמו, לכאורה כמו מוסלמות, והם יהודיות שלנו, והם כבר סבתות זקנות. אני לא יודע אם הם חיות עדיין או לא, אבל אני זוכר בילדותי שהיו מראים לנו אותם. אתם רואים זאתי? זאתי יהודיה. אתם רואים? בחצר של שמעון הצדיק, גם היה למטה, וגם היה מעל הציון. בהמשך, גם שם היו כמה תימנים יהודי, תימניות יהודיות שהיו נשואים בר מינן למוסלמים. בכל אופן, השלושתם, גם רבי מימון הספרדי, וגם הרמב״ם, וגם הבן שלו רבי אברהם בן הרמב״ם מספרו המספיק לעובדי השם, כולם דיברו וחזקו בענייני האמונה בביאת המשיח. ושמה יש מאמר שלם, גם רבי אברהם בן הרמב״ם, אגב, יש לנו פירוש ממנו גם על התורה, יש ממנו על התורה, וגם
לא רק רבי אברהם, גם הבן של רבי אברהם בן הרמב״ם גם כתב לנו פירוש על התורה. לא, גם על מסכת עלות יש לו. בכל אופן, רבי אברהם בן הרמב״ם, תראה איך תורה מחזרת אחר אכסניה שלה. ותסתכלו איך הרמב״ם בסוף פירוש המשניות במסכת עוקצין כותב, שהוא בן של, בן של, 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 מונה שמה, כמדומני, זה שבע דורות, אחד מעל השני, וכל אחד הוא כותב לו תואר. זה הדיין, זה החכם, זה הרב, כל אחד כותב לו את התואר בדיוק מה שמתאים לו. ושם כותב רבי אברהם בן הרמב״ם, יש לו ספר נפלא מאוד, אני בבחרותי למדתי, כבר כמה פעמים זכיתי לעבור עליו, אבל בבחרותי הייתי לומד אותו בספר, בסדר מוסר, בישיבה קטנה. ושם הוא כותב, בספרו המספיק לעובדי השם, יש לו מאמר, שער שלם שנקרא שער הפרישות. יש לו שער שנקרא שער הביטחון. תראו מה הוא כותב בשער הביטחון, רבנו רבי אברהם בן הרמב״ם, וזה קצת, איך אומרים, יסנגר לנו טיפה. הוא מסווג את מה שאנחנו מדברים עליו, על האמונה בביאת המשיח. הוא אומר ככה, שאין אנו בטוחים בוודאי שיבוא המשיח עוד בימי חיינו, ואפשר שיבוא רק לאחר מותנו מפני חטאינו, אבל אנחנו מחכים לבואו במהרה בימינו, ולכך נאמר, אשרי המחכה ויגיע, כי לא כל המחכה יגיע. מה למדתי מרבי אברהם בן הרמב״ם? וכי הוא חולק על אביו פה שעכשיו קראנו על הרמב״ם, שהרמב״ם אומר לך מפורש להאמין בכל יום שיבוא? לא, הוא לא חולק עליו. הפשטות של הדברים לכאורה נראה שהוא חולק. ובשביל זה אני מביא את דבריו להראות שבאמת אין מחלוקת בין רבי אברהם בן הרמב״ם לבין אביו. למה? שרבי אברהם בן הרמב״ם אומר, הוא כותב ככה, שאין אנו בטוחים בוודאי שיבוא המשיח עוד בימי חיינו, ואפשר שיבוא רק לאחר מותנו. אנחנו מאמינים, בני מאמינים, שיבוא המשיח בכל יום. אפשר שיבוא בימינו, אבל אנחנו לא בטוחים. אני מאמין, יש אמונה ויש ביטחון. אומר רבי אברהם בן הרמב״ם, אני מאמין שהמשיח יבוא היום, אבל אני לא בטוח שהוא יבוא היום. למה אני לא בטוח? כי יכול להיות שהאבונות שלי הן גורמות שהמשיח לא יבוא היום. איך כותב רבי יונתן אייבשיץ בספרו יערות דבש, אומר שכשאדם אומר בתפילה שלו תשכון בתוך ירושלים עליך כאשר דיברת וכיסא דוד עבדך, ואחרי זה יצא מחד דוד עבדך מראה את עצמי, אומר מה יחשוב? אומר רבי אברהם, אומר שאמר רבי יונתן אייבשיץ, יחשוב ויגיד לקדוש ברוך הוא בלב שלו, אומר ריבונו של העולם, אם אני מעכב את ביאת המשיח בר מינן, אומר, מוכן למסור את הנפש על קידוש השם, העיקר שהמשיח יבוא היום, ואני לא מעכב בגאולתם של ישראל. כך כותב רבי אייבשיץ, יש לך סיוע מפה, אומר רבי אברהם בן הרמב״ם, ואפשר שיבוא רק לאחר מותנו פני חטאינו. אני באמת מאמין שהוא יבוא, אבל אני מחכה לו. אלא מה, אומר רבי אברהם בן הרמב״ם, אולי הוא לא יבוא בגלל העוונות שלי. כלומר, בשביל כך, כאשר האדם עושה תשובה, מתפלל, מתחנן, בוכה לבורא העולם, מלא גורם לביאת הגאולה. וזה כל התנאים שכותב הרבנו הארי מפורש בשער גלגולים בהקדמה כבר, שיתוודא, שיתפלל, שיתחנן לקדוש ברוך הוא, יבכה לבדמעות של איש, שיביא את משיח צדקנו. וכך כותב הרמב״ם מפורש גם בהלכות תשובה בפרק ג' על החבב, כותב הרמב״ם, ואלו הם שאין להם חלק לעולם הבא, אלא נחרטים ועובדים ונידונים על גודל רשעם וחטאתם לעולם מול מעולם. מי הם? המינים, האפיקורסים, הכופרים בתורה והכופרים בתחיית המתים ובביאת הגואל. מה זה נקרא כופר בביאת הגואל? שלא מאמין שהמשיח יבוא. ולפי הרם, וגם לפי הרמב״ם שעכשיו קראנו בפירוש המשנה, וכך מפורש הרמב״ם כותב בלכות מלאכים בפרק י' הלכה א', וכך כותב הרמב״ם מגרת השמד, הכוונה שהוא מאמין בכל יום שיבוא. והנה לכם לשון הרמב״ם בלכות מלאכים בפרק י' הלכה א', שכל כך אנחנו מדברים עליו. אני לא קורא את כל ההלכה, רק מה שבדיוק קשור אלינו. אומר הרמב״ם, וכל מי שלא מאמין בו, מי שלא מאמין מי? במשיח שהוא עתיד לבוא. או מי שאינו מחכה לביאתו. הוא מאמין שהמשיח יבוא, אבל הוא לא מחכה לביאתו. לא בשאר נביאים בלבד הוא כופר. הוא לא כופר רק בנבואות של ישעיהו, של יחזקאל, של צפניה וכדומה. לא, אלא בתורה ובמשה רבנו. הוא כופר גם בתורה וגם במשה רבנו עליו השלום. אומר שהרי התורה העידה עליו שנאמר, ושב אדומה אלוהיך את שבותך, ורחמך ושב וקיבצך מכל העמים אשר הפיצך השם אלוהיך שמה. אנחנו אומרים את זה כל יום בתפילה, מי שמתחיל את התפילה כמו בן אדם ולא מעודו.
אם יהיה נידחך בקצה השמיים שם יקבצך השם אלוהיך ומשם יקחך, דביאך השם אלוהיך לארץ אשר ישוע בדרך ורשתה. מה מבואר בפסוקים האלה? שעתיד הקדוש ברוך הוא לקבץ נדחי עמו ישראל ולחזיר אותם ליישב את ארץ ישראל יחד עם משיח צדקנו, אומר הרמב״ם. ואלו הדברים המפורשים בתורה, זה נאמר במילים קצרות, אבל הם מפורשים בתורה, הם כוללים כל הדברים שנאמרו על ידי כל הנביאים. כל הנבואות שאתה תקרא בישעיהו ובשאר הנביאים, וזה מלא הנבואות. דע לך, כולם כלולים בכמה משפטים קצרים בפרשת ניצבים בפרק למד בפסוקים שקראנו עכשיו, וגם בפרשת בלעם, ששם נאמר ושם ניבא בשני המשיחים, במשיח הראשון שהוא דוד שהושיע את ישראל מיצריהם, ומשיח האחרון שעומד מבניו שמושיע את ישראל באחרונה. והרמב״ם כאן מזכיר את הפסוקים בהלכות מלכים בפרק י' הלכה א'. גם בפרק י' ב', אז מה רואים פה מפורש? שהרמב״ם כותב שגם צריך להאמין שהמשיח יגיע, ולא רק להאמין שהמשיח מגיע, אלא גם לחכות שהמשיח מגיע. איך בדיוק מקיימים את זה הלכה למעשה? כבר אנחנו נגיע. אבל כך מפורש הרמב״ם. שוב מוסיף הרמב״ם. אז ראינו את הרמב״ם בפירוש המשנה, ראינו את הרמב״ם בהלכות תשובה בפרק ג' הלכה ו', ראינו את הרמב״ם בהלכות מלכים פרק י' הלכה א'. רבותי, עכשיו אנחנו רואים עוד רמב״ם בהלכות מלכים פרק י' הלכה ב' בסופו. אמרו חכמים, טיפח רוחם של מחשבי הקיצים, אלא יחכה ויאמין לכלל הדבר כמו שבארנו. שוב חוזר הרמב״ם גם על האמונה וגם על הלחכות. אלא שבפרק י' הלכה א' הרמב״ם כתב קודם כל להאמין, ואחרי זה הוא כתב לחכות. פה הוא הקדים קודם כל את הלחכות ואחר כך להאמין. אבל בעצם זה מקום רביעי שהרמב״ם כתב על זה. המקום החמישי, רבותיי, זה הרמב״ם מפורש באיגרת השמד. במין הרביעי דיבור המתחיל בהתנצלות. תראו מה כותב הרמב״ם מפורש. אומר הרמב״ם, אנחנו מחויבים להתעסק בתורה ובמצוות, ונשתדל להשלים עשייתן, ואחר שנעשה מה שאנחנו מחויבים, אם יזכה השם לנו או לבני בנינו לראות המשיח, הרי זה טוב יותר. ואם לא, לא הפסדנו כלום, אלא הרווחנו בעשייתנו מה שאנחנו מחויבים. כלומר, הרמב״ם אומר, דע לך, זה שאתה מקיים את המצוות, זה לא תלוי בביאת המשיח. אנחנו מקיים את התורה ואת המצוות כי ככה שמדברך גזר עלינו. אם נזכה, נראה אנחנו. אם לא נזכה, אז הבנים שלנו. אבל כל זה בעצם הכל הולך לשורש אחד, בעניין האמונה שאנחנו מאמינים בכל יום מחכה לו שיבוא. ומפה יצא השיר, אני מאמין. אני מאמין באמונה שלמה. אוי, אני מאמין, אני בוקלי. באמונה שלמה בביאת המשיח, בביאת המשיח אני. היי, בביאת המשיח, בביאת המשיח אני. אוי, אני מאמין, אני מאמין בעבים אמונה של אלמה. מתי התחבר הניגון הזה, אתם יודעים? ברכבת שהיו בדרך לבוכנוולד, למחנה השמדה, היו בקרון עיירה, היה למעלה מ-400 אנשים בתוך אותו קרון, והיו כולם שבורים, וידעו שהם הולכים אל הלא נודע. היה שם חסיד מודזיץ, ידוע, חסידות מודזיץ, היה הם בעלי מנגנים, היה שם חסיד מודזיץ שהוא הלחין את הניגון הזה בתוך הרכבת בגי התופת, והוא כתב את הניגון, את התווים של הניגון, זרק את זה מחוץ לרכבת, וככה נשמר לנו הניגון הקדוש הזה. וכל היהודים במשך כמה שעות עד שהלכו לגי התופת ונרצחו על קידוש השם, אל נקמות השם נקמות הופיע, שרו את זה באמונה בביאת המשיח. תראה איפה עם ישראל נמצא, איפה כעם קדוש אתה להשם אלוהיך
כמה אנחנו קדושים, אנחנו לא מודעים ליכולות שבנו, לגדולה החבויה בתוך הנשמה שלנו, כמה אנחנו באמת ענקים בפנים, אנחנו ענקי רוח, כל עם ישראל, אנחנו כולנו ענקי רוח. איפה זה נמדד? אתה רואה בשעות האלה איך שיהודי באשר הוא, תראה על מה הוא חושב, על מה הוא שר, מה הוא מצפה, הוא מצפה לביאת המשיח. כן, הרגע אני מצפה לביאת המשיח. רבותיי, עד כאן הייתה ההקדמה שלנו היום, והסתעפנו מעט, ועד פה הייתה הקדמה, כעת מתחילת השיעור. אז רבותיי, אמרנו, למדנו עכשיו שיש לנו את האמונה בביאת המשיח, ויש לנו על זה ארבעה קושיות. מה אומר חכם? כן. נכון. לא, יש שתי רמב״ם, אבל לא ניכנס לזה כעת. בכל אופן רבותיי, יש לנו ארבעה קושיות כמו בליל הסדר על, על העניין הזה. זה ברור שאנחנו צריכים להאמין בביאת המשיח, וזה ברור שאמרנו שיש לנו בזה ארבעה דרגות. הדרגה הראשונה, להאמין שהמשיח יבוא. מתי? לא יודע. דרגה שנייה, אני מאמין שהמשיח יבוא, ואני גם לא מתייאש שהוא יבוא, אבל עדיין אני לא יודע מתי. הדרגה השלישית, שאני מאמין שהמשיח יבוא, מתי? בימים שלי, ותחזנה אלינו. ודרגה רביעית, שאני מאמין לא רק שהוא יבוא בימים שלי, אלא מאמין שהוא יבוא היום, בכל רגע ורגע היום הוא יכול להגיע. אז זה, הזכרנו את ארבעה דברים האלה כבר בשיעור הקודם. עכשיו רבותי, אנחנו רוצים לתרץ ארבעה קושיות, מהם שתי קושיות שתירצנו אותם, ונשאר לנו עוד שתי קושיות. אז הקושיה הראשונה רבותיי, שאנחנו רוצים לעסוק בה היום, איך אנחנו אומרים בתפילה או בשירה, או בליל הסדר, או בכל מיני חגים ומועדים, לשנה הבאה בירושלים, בירושלים הבנויה. לכאורה, הדבר הזה סותר את כל מה שלמדנו עכשיו. מה למדנו? כי לשועתך קיווינו כל היום. אם אתה צריך לצפות שהמשיח יבוא היום, אז איך אתה יכול להגיד לשנה הבאה בירושלים? מי שר את זה? אנחנו? כל עם ישראל שר את זה כבר מאות בשנים, אלפי שנים. איך יכול להיות ששרים ומתפללים ואומרים לשנה הבאה בירושלים, אנחנו צריכים לצפות עכשיו בירושלים. מה זה לשנה הבאה בירושלים? היה עליו השלום, מרן הראשון לציון, הרב מאיר חליהו, זכר צדיק לברכה, היינו איתו בקבר רבי יהודה ורבי אלעאי. אז הוא היה שר שם את השיר, ואמרתם כל החי של בן איש חי. היה לו שם כמה נוסחאות שהוא שינה. אז אחד הדברים שהוא שינה בשיר, אחד הדברים שאנחנו משוררים שם זה תורתו מגיד לנו, מירת עננו, הוא ימליץ טוב בעדנו. הוא ימליץ טוב, הוא היה אומר, הוא ממליץ טוב בעדנו, הוא ממליץ, לא ימליץ, הוא ממליץ. יש לו שם כמה דברים, צריך לראות את הנוסח, אגיד לכם, אני יודע כל כמה דברים שהוא היה עושה, זה נפלא מאוד. למה? עכשיו, עכשיו, אתה לא מחכה אחר כך, עכשיו אתה רוצה את הישועה. איך אנחנו אומרים? שבת היא מלזעוק ורפואה קרובה לבוא. אז הרב קוק מטבריה אומר, ורפואה עכשיו לבוא. אז אני אמרתי לו, מה זה כתוב? כתוב על חזל אומרים, ורפואה קרובה לבוא. למה הרב אומר? הוא אומר לי, מה הכוונה קרוב? קרוב, זה הכוונה עכשיו. אבל אולי החיצונים ישמעו, יחשבו קרוב, זה זמן אחר. לא, ורפואה עכשיו לבוא, קרוב שזה יהיה עכשיו, בזכות השבת. אז זה אדם צריך לשים לב, מה, איך אנחנו אומרים לשנה הבאה בירושלים. זו השאלה הראשונה שאנחנו נתעסק בה עכשיו בשיעור. עוד שאלה, זה העניין ששאלנו לכאורה, הרי אם לדעת רבי אליעזר ורבי ישוע שנחלקו בראש שנה י"א, האם בניסן או בתשרי עתידים להיגאל, אז לכאורה, איך אנחנו מצפים כל השנה? ותירצנו בזה שתי תירוצים, מהמערמשיק, ותירצנו שתי תירוצים בדבר, והיום אנחנו רוצים לתרץ עוד תירוץ בדבר הזה. קושיה שלישית, שאלנו ולא תירצנו עדיין, איך הגמרא אומרת בעירובין מ"ג, שאדם שאומר הרי אני נזיר ביום שבן דוד בא, הרי זה נזיר מלבד שבתות וימים טובים. למה שבתות וימים טובים הוא לא נקרא נזיר? כי בשבתות וימים טובים הוא לא בא מפני התורה. אז שאלנו איך בשבת ויום טוב אנחנו מצפים לגאולה. הרי ציפייה לגאולה זה לא רק בימי החול, זה בכל יום המחכה לו שיבוא, ועד רבה בשבת כל שכן שהוא יכול להגיע. אז באמת השאלה הזו נשאל בה הרב מבריסק, רבי יצחק זאב סלובייצ'יק המכונה הגריז, ואמר להם על השאלה הזאת, כשהמשיח לא יתרץ את השאלה הזו. אני לא מאמין שלא היה לו תירוץ לתרץ, כי אם אני יש לי תירוץ, אני הקטן, יש לי תירוץ שלי על הקושיה הזו, אז בטח של הרב מבריסק, אז למה הוא לא תירץ?
הוא העדיף להגיד להם, תראו, יש דברים, המשיח יבוא, תאמינו שהמשיח יבוא. אז אם המשיח יבוא, הוא יבוא גם לתרץ את הקושייה הזו. אבל אנחנו כן נתרץ, לא נשאיר אתכם בקושייה. אז יש לנו קושייה אחת על השנה הבאה בירושלים, קושייה שנייה על שני החודשים, איך אתה יכול להאמין בשאר, איך אתה יכול לצפות בכל החודשים. קושייה שלישית אמרנו, על העניין של הנזיר, איך אתה מאמין בשבת ויום טוב שהוא יבוא, וקושייה רביעית, והיא לא פחות חמורה מכולם, זה הגמרא בסנהדרין, בפסד דזיין עמוד א', שהגמרא אומרת שמה שלושה באים בהיסח הדעת, משיח, מציאה ועקרב. אז המאמר שכבר מסביר שאם זכו, אז המשיח יבוא כמו מציאה. אופ, תראה, הנה, תראה מה מצאתי. הוא מרים, רואה שם טבעת יעלום מהבורסה, שווה 20 אלף שקל. אז זה משיח כמו מציאה. הוא אומר, אם לא זכו, אז המשיח חס ושלום כמו עקרב מגיע. ואז אין שמחה. כך מסביר המאמר שם. טוב, על מה הקושייה הזה? מה למדנו עכשיו? כאילו שואת חכיבינו כל היום שאני מאמין בכל יום, בכל יום אני מאמין ואני מחכה ומצפה לביאת המשיח. אז אם כך, אם אני מאמין ומצפה לביאת המשיח, אז איך יכול להיות? ואתה אומר לי שואת חכיבינו כל היום, אז איך חזל אומרים שמשיח יבוא בהיסח הדעת? מה זה בהיסח הדעת? בלי שאני מצפה לו, בלי שאני מחכה לו, בלי שאני שם לב אליו, פתאום המשיח יבוא. איך הפסוק אומר במלאכי פרק ג' פסוק א'? פתאום יבוא אל החלה. תביא לי מלאכי, תראה עשר. יש שם תואר אחד הוא מתאר את המשיח, והתואר השני באותו פסוק הוא מתאר את אליהו הנביא, מלאך הברית שהוא פנחס, הוא אליהו. שניהם באותו פסוק. מלאכי, תודה רבה. זה סוף תראה עשר. הרי חגי זכריה ומלאכי, הם שלושתם, הם היו הנביאים. הנני שולח מלאכי ופינה דרך לפניי, ופתאום יבוא אל היכלו האדון אשר אתם מבקשים. מי הוא? שיצדקנו. ומלאך הברית אשר אתם חפצים הנה בא. בלי נדר פעם נסביר למה אצלו כתוב אשר אתם מבקשים, אצל המשיח כתוב אשר אתם מבקשים, ואילו אצל מלאך הברית כתוב אשר אתם חפצים. מה ההבדל? מה ההבדל בין מבקשים? למה אצלו כתוב מבקשים ואצלו כתוב חפצים? נסביר בעזרת שם פעם אחרת. בכל אופן, מה רואים פה? הוא פתאום יבוא. אז אם הוא פתאום יבוא, אז משיח בא בשיח הדעת. אז איך אם הוא משיח בא בשיח הדעת? אז אולי, אנחנו, אם לא נצפה לגאולה ולא נחשוב על הגאולה, אז המשיח יבוא. לכאורה, שני החזלים האלה לכאורה סותרים. הרי מה המקור הרי שמציפי על הגאולה? שם בסנהדרין סדיזיין עמוד ב' פסוק זה אומרת הגמרא, דבר זה נוקב עד התאום. כך דורשת הגמרא שמה. אז תחליט, אתה מצפה או שהוא בא בהיסח הדעת? רבותיי, זה ארבע קושיות שיש לנו בסוגיה הזאת, איך אפשר להגיד לשנה הבאה בירושלים, איך אפשר להגיד, איך אפשר לצפות לגאולה בכל השנה חוץ מניסן ותשרי, איך אפשר לצפות לגאולה בזמן שבשבת ויום טוב, והרי לכאורה גם אמרנו ששלושה באים בהיסח הדעת. רבותיי, אז התשובה היא כך, לכל השאלות האלה, איך, קודם כל, איך אנחנו אומרים לשנה הבאה בירושלים? אז מצאתי בספר הברית, בספר הברית הוא כותב בחלק א', מאמר תשיעי פרק ת' ז', תראו מה הוא כותב, כי יש סיבה מהסיבות המעריכים הגלות ומעכבים ביאת המשיח, יש המון סיבות שמעכבים את ביאת המשיח, יש הרבה סיבות שגרמו לחורבן, שהגמרא מנתה אותם במסכת שבת בדף קי"ט עמוד ב', ביומה בדף ט' עמוד ב', בבבא מציעא דף ל' עמוד ב', ועוד, רבותינו מלאים בהרבה סיבות, אבל גם עכשיו יש סיבות שמעריכים את הגלות. הוא כי אף על פי שבקשת ביאת המשיח מורגל על לשוננו תמיד. איך אנחנו מסיימים כל שיעור? וזכה בקרוב לגאולה השלמה, בניין בית המקדש, תחיית המתים. אז מה אנחנו מבקשים? על ביאת המשיח. איך אנחנו רואים כל תפילה? יהי רצון לפניך השם אלינו שתבנה בית המקדש במהרה בימינו. תן חלקנו בתורתך. לעשות יוקר רצון אנחנו לעובדך בלב שלם. אני כשהייתי ילד שאלתי את מורבי שאלה מאוד יפה על הנושא הזה. אמרתי לו, אולי הייתי בן 10, 9. אמרתי לו, אבא, למה כתוב, יהי רצון מלפניך, תראו שאלה של ילד בגיל 9, 10. שאלה שלי היא ששאלתי. היום לא הייתי שואל את השאלה הזו. אבל אני אומר לכם, מה הייתי כשהייתי ילד, מה שאלתי? יהי רצון מלפניך, השם אלוהינו, שתבנה בית המקדש? שאלתי את מורבי, למה אנחנו אומרים שתבנה בית המקדש? היינו צריכים להגיד ריבונו שם, שתביא לנו את ביאת המשיח. תביא לנו את המשיח. לא, כשהייתי ילד,
לא הבנתי שזה חייב להיות קשור אחד בשני. קודם כל הרי צריך לבוא משיח, ככה רמב"ם כותב בהלכות מלכים פרק י"א הלכה א', קודם כל יבוא משיח, אחרי זה יהיה בית מקדש. לא קודם כל מקדש ואחרי זה ביאת משיח. אז שאלתי אותו, מה זה לרצון לפניך שתבנה בית המקדש במהרה בימינו ותן חלקנו בתורתך לעשות חוקי רצון אנחנו לבוא שם. כל הנוסח הזה בכלל מוקשה. אז הוא אמר לי, הוא רצה לסבר לי את האוזן, הוא אמר לי, אתה חושב שיש בית מקדש בלי משיח? לא יכול להיות. עכשיו, מה נראה לך? משיח יבוא בלי בית המקדש. זה גם מסתדר? זה גם לא מסתדר. אז אתה מבקש שתבנה בית המקדש, הכוונה שכשבא בית המקדש, בו כלול ביאת המשיח, בו כלול קיבוץ נדחי ישראל, בו כלול הכל, כי בית המקדש הוא האור שמפיץ את אור האמונה ואור הדעת לכל העולם. הרי כשהורדוס בא והרג את חכמי ישראל, הוא הלך לבבא בן בוטא והוא אמר לו, תן לי תיקון. אז מה התיקון שהוא נתן לו בגמרא בבבא בתרא דף דלת עמוד א'? מה הוא אמר לו? לך תייסד את יסודות בית המקדש. כי יסודות בית המקדש, מה זה נקרא? האור של העולם הם מאיר עיניהם של ישראל. אז כותב הארץ ספר הברית, זה ספר יקר, מודש לי אותו בבית, הוא ספר יקר שבעיקרים, הוא מדבר על דברים כל כך נפלאים, דברים אגב, שקודמים לו, הרבה מהדברים שהוא כתב, לא כתבו. הוא דיבר הרבה על כל העניין של אמריקה, איך גילו את אמריקה, והוא מדבר על כל העניין של כדור הארץ, הוא מדבר כל מיני דברים של, של רפואה, כל מיני דברים. דוגמה למשל, עולים לי הרבה, דוגמה, אם עכשיו תינוק נולד, ועכשיו יש לו כל מיני נקודות חן. אז יש היום, היום יש מכונים, מכון להסרת כל מיני דברים. אז מוצאים. אבל אם אישה רוצה שלא צריך לשלם הרבה כסף, אז מה עושים? אם היא תלקק, חוץ מכבודכם, את המקומות של התינוק מיד אחרי הלידה, תלקק אותו בכל מקום שהיא רואה שיש לו נקודת חן, אומר בדוק ומנוסה, זה משהו סגולי, שבאותו רגע, בום, זה נעלם. זה שאלה אם בשבת מותר לאישה לעשות כזה דבר, דבר סגולי, האם מותר לעשות כזה דבר, לא ניכנס עכשיו, יש לו הרבה דברים מעניינים שם בספר הזה. אחד הדברים המעניינים, הוא כותב על העניין הזה של סיבת הגאולה, והוא כותב, סיבת החורבן, והוא כותב, אתה מבקש את המשיח, ואתה מתפלל על המשיח, ואתה אומר משיח נאו, משיח נאו, משיח נאו. הנה הוא משפה ולחוץ, כותב ספר הברית. כל מה שאתה מבקש על ביאת משיח, זה לא פנימי בכלל, זה חיצוני אצלך. איך מרן, מרן שואל לציון חכם, עובדיה עליו השלום, פה היינו ביזדים. ואחר איך הוא בכה על חורבן בית המקדש, שאתם זוכרים איך הוא בכה? במוצאי שבת ואז נכבה האור בדיוק. איך זה, איך כשהיינו, כשהייתי גר בארנוף, אותו מוצאי שבת שהוא אמר להם, היה בדיוק הימים האלה. מה הוא אמר לתלמידים? מה הוא אמר לשמי השיעור? אתם רוצים שמשיח יבוא? אתם מצפים? כן. לא, תגידו יותר חזק. כן, תגידו יותר חזק. טוב, אז תעשו כפיים למשיח. איך הוא החדיר את האמונה בביאת המשיח? סיפרו לי הזקנים שראו את רבנו יוסף חיים, שכשהיו יוצאים בשבת בצהריים אחרי השיעור שלו שהתארך כשלוש שעות במעלה, היו האנשים מצפים ואומרים מתי יבוא מוצאי שבת ואנחנו אוכלים עכשיו לירושלים כי משיח צריך לבוא. וכל שבת רבנו יוסף חיים היה מסיים את הדרשה שלו בענייני אמונה בביאת המשיח. זה מדהים על הרעיון. ואספר לכם סיפור, לא יודע אם סיפרתי לכם פעם, זה סיפר לי עליו השלום רבי דוד מיכאל, בעל הקדישים, סיפרתי לכם עליו, והוא סיפר שכשהיו, סמיך סיפר לך גם, שמה סיפור נורא, כשרבנו יוסף חיים בשעת הפטירה שלו, היו שומעים אותו ממלמל, אז אותו אוזן ואמרו לו חכם, אשקצאוי, מה כבודו אומר? אז הוא התחיל למכות בדמעות של איש, חכם יוסף חיים היה בוכה. אז היה אומר להם, אני רואה שיבוא דור, והבנות שלנו, אנשים, אנשים של עם ישראל, נשות ישראל, לא עושה שלום שלי, לא על שום עם ישראל. אבל כך הוא אמר, שהוא רואה ברוח הקודש, שיבוא דור שאנשים ילכו וישכחו את הבגדים שלהם בר מינן בתוך החנות, או בבית, או לא יודע איפה, והסתובבו ברחובות כמו לא יודע מה, בר מינן. הוא אומר, ואני אומר לכם, שהדבר הזה מעכב את המשיח, כי המשיח כבר צריך להגיע. ויבוא דור, וכך אמר להם רבי יוסף חיים, יבוא דור והעם ישראל יחזור לארצו. אבל המשיח מתעכב בגלל חוסר הצניעות. כך רבי יוסף חיים, כמה רגעים קודם הסתלקותו מחיי העלמה. לפני שעלה לעולם שכולו טוב. זה מביא לה לרעיון, תראו מה כותב ספר הברית.
אז אתה מבקש על המשיח, אבל הנה הוא משפה ולחוץ. איך אמר חכם אפרים כהן עליו השלום? חכם אפרים כהן היה אומר, אם היו בדור הנביאים, עם ישראל, שומעים ומאמינים לנביאים, כמו שאנחנו בבגדד מאמינים לרבי יוסף חיים, לא היו יוצאים לגלות. היו מאמינים לרבי יוסף חיים, 100 על 100. והוכחה לזה, יש לי ספר בכתב יד, של רבי, של הרב יחזקאל, עליו השלום, הרב יחזקאל עזרא הלוי, שהיה פה רב השכונה, והיה רב של שושנים לדוד ומייסדה, והוא למד בחברות עם הרב הקף החיים. יש לי ספר בכתב יד, אצלי, ששם יש שמה כמה מעשיות שהרב יחזקאל עזרא מספר דברים פלאיים על הדברים האלה. נספר לכם אותם בעזרת השם, אבל לא עכשיו. אומר שם, אינו מסבל ולחוץ ולא בלב שלם, זה ספר לא נתפס מעולם. והוכחה לזה, כי בכל מועד ורגל אומרים אנחנו לשנה הבאה בירושלים. ואם אנחנו מצפים, אומר ספר הברית באמת בלב שלם, מבקש היום, כמו שרבי יהושע בן לוי אמר למשיח, מתי אתם אור? אמר לו היום. ועל כן, אומר ספר הברית, למה לא נבקש ונצפה היום לירושלים, ורק מתחים אותה שנה תמימה, לומר לשנה הבאה בירושלים, והיינו, כבאינו, כי עיניהם חסה על כליהם. אומר, אתה יודע למה כל זה? כי אנשים אכפת להם מהטירות שלהם, מהדירות שלהם, מהבניינים שלהם, מהיחטות שלהם. ברוך השם, אנחנו פה נמצאים בארץ הקודש, נמצאים עם 60 מטר דירה בקושי, שתבח שמו, מסתדרים, משמחים, שתבח שמו. אנשים נמצאים בחוץ לארץ, ואתם לא יודעים איפה נמצאים, בארצות הברית, בכל מיני מדינות בעולם. אנשים נמצאים עם טירות, בשביל להיכנס לתוך הבית שלו הוא צריך ללכת עם סירה ועם גנים ומה לא, ועדיין העין שלו לא שמעה. הרי רב חזקאל אמין שם עליו השלום זה היה כותב להם מכתבים, תפסיקו להיות שם, תבואו לארץ ישראל, תבואו תראו. כשרב חזקאל אמין שם עלה לאמריקה אחרי השואה, כשהוא הלך לאמריקה, הוא היה שם איזה זמן, והוא אמר שהוא לא מסוגל לנשום את האוויר שיש שם. אמרו לו, למה? גם עד עכשיו, גם היית באירופה, אז היית בחוץ לארץ, גם עכשיו היית בחוץ לארץ. אמר, כן, פה זה חיי המודה, זה חיי התאווה, זה חיי האוכל, זה חיי, אין כזה דבר, לא פיצה ולא ולא ולא, הכל כן. והם מביאים לנו הכל לכאן, הכל עכשיו, הכל על מגש, כבר עשרות בשנים שמשגעים אותנו. משגעים אותנו, מביאים לנו את פריז לפה, מביאים לנו את אמריקה לפה. והיינו כי עיניהם חס על כליהם ועל חצרותיהם, אומר הספר הברית, וקשה להם לעזוב אותם וללך לירושלים, אפילו אם תהיה הגאולה בו ביום. לא אני אומר את זה, ספר הברית כותב את זה. ולכן הם אומרים לשנה הבאה בירושלים, עד שימכרו אותם ויוליכו אדמים עמהם. למה אומרים לשנה הבאה? הוא אומר, ייקח לנו שנה עד שנמכור את כל הנכסים ואת כל הדברים עד שנחזור. אז לפי דבריו, אין להגיד לשנה הבאה בירושלים. באמת יש כאלה גדולי ישראל שלא היו אומרים לשנה הבאה בירושלים. אבל צריכים לתרצת אותנו שאנחנו כן אומרים. חשבתי תירוץ יפה בסייעתא דשמיא. וזה סנגוריה על עם ישראל, ותמיד זה טוב להגיד סנגוריה. אז תירוץ אחד, נגיד אותו, זה תירוץ דחוק, ואז אגיד לכם את התירוץ המיושב. תירוץ דחוק, חשבתי להגיד שלשנה הבאה בירושלים לא הכוונה באמת עוד שנה שהוא יבוא, אלא לשנה הבאה בירושלים הכוונה, אני מאמין שהוא יבוא היום. לשנה הבאה הכוונה, ברגע שיבוא המשיח, זה כבר נקרא שנה חדשה, תקופה חדשה. אבל זה דוחה, כי סוף סוף אתה אומר לשנה הבאה, אז איך זה אתה מתרס לי לשעות חכיבנו כל היום? אז לפי המערמשיק שהבאנו, שכותב בתשובה ויורד היה סימן רשות ג', שאומר שכשהמשיח יבוא, זה לא באותו יום כל העניינים מסתדרים, אלא זה לוקח זמן. אז זוהר הרי כותב בשמות דף זין עמוד ב' למטה בשורות האחרונות שמה, שערב רב יבואו וילחמו, ועד שירושלים תתרחב, כמו שכותב הזוהר בפרשת והקל בדף ר' כ', ועד שכל הרשעים יקומו שהקדוש ברוך הוא רוצה לעשות בהם נקמה, כמו שכתוב בזוהר פרשת בשלח בדף נ' ח' עמוד ב'. כל הדברים האלה לוקח זמן. אז לפי זה זה נפלא מאוד באמת שאני אומר, אני מאמין בכל יום אחכה לו שיבוא, ואני מאמין שהוא יבוא עכשיו. מה שאני אומר לשנה הבאה בירושלים, לא ששנה הבאה יבוא המשיח, אלא לשנה הבאה בירושלים, הכוונה שכל עם ישראל כבר ישוב על ארצו, כל עם ישראל כבר יתהדר, כל עם ישראל כבר יהיה את כל הנבואות, ומלכים עומנייך ומסרים מנקותייך, כל הנבואות היפות האלה של ישעיהו, כבר הם יתקיימו, אבל כל זה לוקח זמן.
לכן אמר, אני מאמין באמת שהמשיח יבוא, אבל עד השנה הבאה שכל ישראל כבר ישבו על מקומם בשלום, זה לוקח זמן. אתם מסכימים עם התירוץ הזה? או, הנה יש לו עוד תירוץ, בכבוד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. יפה מאוד התירוץ שלך. שמעתם מה הוא תירץ? הוא אומר שבאמת עכשיו אני פה, אבל בעזרת שם המועד הזה כבר שנה הבאה אני אקיים אותו בירושלים. זה תירוץ יפה? יפה מאוד. רבותיי, אז זה מה שיצא לנו בקושייה הראשונה. תעצור שם את השעון בבקשה. ורבותיי, על השאלה השנייה ששאלנו, על השאלה השנייה ששאלנו לפני שנתרץ אותה, אז אנחנו נדע שבאמת הכל תלוי בציפייה. לפי איך שאנחנו מצפים, ככה הקדוש ברוך הוא מביא לנו את הגאולה. וכך רשי כותב בתהילים פרק מ"ב, רשי אומר, מת שתוהי נפשי ומת אמי עליי, יוכיני להם, מה כתוב שם? מתי אבוא ויראה פני אלוהים? אנחנו אומרים את זה בלי לדבר כל לילה בתיקון לאה. מתי אבוא, תראו לשון רשי. אומר רשי, מתי אבוא ויראה פני אלוהים? לא עולה רגל. ונתנבא כאן על חורבן הבית, נאמר כאן, מה תשתוכחי שלוש פעמים, כנגד שלוש מלכויות העתיד עוגבת אל עבודת המקדש. וישראל צועקים ונגאלים. מלכות בבל, יוון ואדום. אומר רשי, אתה יודע במה הגאולה תלויה? וישראל צועקים ונגאלים. צריכים לבוא ולצעוק, לבקש את הגאולה, כמו שהיעבץ כותב בסידור שלו. היעבץ אומר שאחד הדברים שהם גורמים, אם לא הגדול ביותר לסיבת החורבן, לא אני אומר את זה, היעבץ אומר, על זה שלא מתאבלים ולא מבקשים את החורבן, לא מבקשים את הגאולה, לא בזה שאתה לא מבקש, האדון אשר מבקשים, צריך לבקש את אותו האדון, ולכן זה מתרץ רבותיי את הקושייה הראשונה, יש לנו לתרץ עוד שלוש שאלות. שאלה שנייה, שאלנו איך אנחנו מצפים לגאולה בשאר החודשים, הרי לכאורה בניסן יגאלו, בניסן תדין להיגאל, בתשרי יגאלו, בתשרי תדין להיגאל. אז חשבתי להוסיף על זה עוד תירוץ בסייעתא דשמיא ככה. בכל השנה, כל החודשים אנחנו מצפים לגאולה. אין כזה דבר זמן שאתה לא מצפה לגאולה, אלא שבניסן ותשרי מסוגלים יותר לגאולה בגלל שהם תקיפים במצוות. הרי למה חודש תשרי הוא נקרא ירח איתנים, אומר את הגמרא בראש שנה י"א עמוד א', כיוון שהוא איתן במצוות. רשי כותב שם, יש לך שופר ויש לך וידוי, יש לך יום הכיפורים, יש לך את ראש השנה ויש לך את סוכות והשופר והלולב, כל המצווה, הסוכה, כל המצוות האלה ירח איתנים. אז בכוח המצוות ושמחת תורה, כל הדברים האלה, זה גורם לך לזרז את הגאולה. גם בניסן, זה שאתה מבעל את החמץ ואתה אוכל מצה, כל ההכנות האלה, זה גורם לך יותר להתעורר לגאולה, אבל זה לא אומר שבשאר החודשים אין. כל החודשים בשנה הזה מסוגל לגאולה, וכל יום אני מחכה לו שיבוא. אלא שבחודש תשרי וניסן, אני מצפה יותר. אז לפי זה יוצא, כבאמת, העניין הזה של הציפייה לגאולה, דווקא בחודשים האלה, הוא יותר דומיננטי, הוא יותר יכול להיות, אבל לא שבשאר זמנים זה לא יכול להיות. למשל, תיקוני זוהר כותב, אז זוהר הקדוש אמר בתיקונים, בתיקון חף א', נראה לי בדף נ"ה, כותב שם המפורש שבחג שבועות, בזכות התורה ומשה רבנו, העתידים להיגאל. רגע, אז זה בשבועות? אז זה בסוכות? אז זה בפסח? או שזה בכל יום? אולי תשע באב, הרי לך יום יכולה יותר מסוגל כמו תשע באב. כן, הוא שאל מי כותב בברכות פרק ב', וכך כותב המדרש רבה בך, וכך מביא רבנו הרגיש הר הכוונות בדף פיתת עמודה ג', שדווקא בצהרי היום של שעת המנחה ביום תשעה ביאב, יום תשועה ביאב, זה הזמן המסוגל ביותר לגאולה. למה? כי המשיח נולד דווקא ברגע הזה. אז אולי דווקא זה הזמן היותר טוב. התשובה היא, באמת כל הזמנים, כל יום הוא מסוגל. אלא מה? יש עכשיו יותר שעת רצון שהמשיח יכול לבוא ולהתעורר ולבוא. הזכרנו באותו הזמן את שיטת, בשיעור הקודם הזכרנו את שיטת הסמק, שהסמק כותב במצווה א', שהמצווה הזו של מצוות האמונה בביאת המשיח, הציפית לישועה, הוא נכלל בתוך האנוכי השם אלוהיך אשר הוצאתי לך מארץ מצרים. כמו שהקדוש ברוך הוא יוצא אותנו מארץ מצרים, ככה גם כן עתיד הקדוש ברוך הוא יוצא אותנו מהגלות. באמת, ככה אני הבנתי, ככה רוב ככל המפרשים על הסמק הבינו, מלבד גאון אחד בין ימינו, הגאון רבי צבי שפירא, בספרו ציון העמודים הוא כתב סדרה מאלפת, מאלפת, אין כמוה, אף אחד לא עשה עבודה כמוהו על הסמק.
לקח את הסמק, פירק אותו מילה מילה, עשה 8 כרכים על כל הסמק, משהו מבהיל, קרא לזה צביון העמודים. אז בהתחלה שמה, על מצווה א', שמה הוא כותב, הוא רוצה לעשות פלפול, לפי רבנו יונה בשערי תשובה, לא אגיד לכם את כל הפלפול שהוא אומר, אבל הוא מסביר בדברי הסמק שהכוונה שלא ציפית לישועה, זה הכוונה ישועה הפרטית שלנו, ולא הכוונה הציפית לישועה של הגאולה. האמת שספר העיקרים כותב את שניהם. רבי יוסף אלבו כותב שהכוונה ציפית לישועה זה כולל גם את הישועה הפרטית וגם את הישועה הכללית. אבל ככה הרב ציביון, העמודים ככה הוא רוצה להסביר, אבל לא נראה כמו שהוא כותב. אחר המחילה יותר נראה בפשטות של דברי הסמק, שהוא מדבר על הציפית לישועה, הכוונה לגאולה העתידה. וככה משמע גם בדברי הגאות מימוניות בלכות יסודי התורה, כשהוא מביא את הסמק, אומנם הוא מביא אותו בנוסחה אחרת, אבל גם בדברה משמע שציפית לישועה הכוונה על הגאולה העתידה. ומה הראיה הפשוטה? כי מה הוא כותב שם איזה פסוק? הוא ישמיענו ברחמיו שנית לעיני כל חי לאמור. אז מה הכוונה? כמו שהקדוש ברוך הוא עשה לנו את הישועה בגאולה הקודמת, ככה עתיד הקדוש ברוך הוא לעשות לנו בגאולה הבא. אז חשבתי להביא אסמכת מקור לדברי אסמק. מה המקור? מהמדרש רבה. המדרש רבה בפרשת שמות, זה לא עלה לי בשעה שהייתי ישן, אבל זה היה בשעה שהייתי שוכב, הלכתי לישון, פתאום הבריק במוחי פסיעתו משמעי הראיה הזו, וראיה נפלאה. נזכרתי פתאום בדברי המדרש, שהמדרש כותב בשמות רבה ה', המדרש אומר שכשהעם ישראל היו במצרים, אומר המדרש, תכבד העבודה על האנשים, מלמד שהיו בידם מגילות, שהיו משתעשעים איתם בשבת, משבת לשבת, לומר שהקדוש ברוך הוא גואלן לפי שהיו נוחים בשבת. אז פרעה אמר להם, תכבד העבודה על האנשים, למה? אל יהיו משתעשעין ואל יהיו נפישין ביום השבת. בהתחלה היה להם יום חופש. מה היה היום שהם לקחו? יום שבת. אז כותב שמה רבי אברהם, כותב שמה רבי משה, רבי מתתיהו שטרשון, מה הכוונה? איזה בידם היו מגילות שהם היו משתעשעים בהם ומתנחמים? אז רבי מתתיהו שטרשון, הבן של הרשש, שטרשון על השרס, כותב בהגאותה במבט רדף י' ד', הכוונה היה בידם ספר איוב, כבר ספר איוב היה כתוב בזבדם, שהוא היה כתוב בו כל הצרות שעבר איוב, כל האיסורים, מתו לו בר מינן הילדים, אבל אחר כך הקדוש ברוך הוא פיצה אותו, נתן לו 14 ילדים, הכל נתן לו כפול. אז הקדוש ברוך הוא, עכשיו אתם נמצאים באיסורים בגלות, אל תדאגו, יהיה לכם זמן של נחמה, הקדוש ברוך הוא יחיים אותם כפל כפליים. המארזו כותב על המדרש שם, במדרש בראשית, בשמות רבה, הוא כותב שהיה בידם את ספר בראשית, כל הסיפור עם האבות הקדושים, וכל הסיפור עם תיבת נוח, וכל האמונות של אברהם אבינו, כל זה היה כתוב. אני חשבתי פירוש שלישי, יש 4 פירושים. פירוש שלישי אני חשבתי, הרי הרמב"ם כותב בלכות עבודה זרה פרק א', שהאבות הקדושים, אברהם אבינו כתב ספרים של אמונה, לאלפים ולרבבות. כך אומר הרמב"ם, פרק ראשון בלכות עבודה זרה. אז מה היה בידם? ספרי אמונה. ובפרט לפי מה שאנחנו יודעים שהרמב״ם, שאנחנו יודעים שאברהם אבינו הקדוש ברוך הוא הראה לו ולכל האבות הקדושים את כל הגלות ואת כל הגאולה, אז ממילא בטח שהיה כתוב שם גם ענייני גאולה. אולי בעצם זה יהיה הפירוש שמצאתי שכותב אותו הפסיקתא, כי הפסיקתא כותב כך, הפסיקתא זוטרתא אומר, דברי שקר, לפי שהיה בידם מגילות על הבטחת יציאת מצרים וקוראים בהם. אז מה הכוונה? מגילות של נחמה היה בידם. והיו מתעסקים איתם בשבת קודש. יוצא שמה החזיק את עם ישראל ביותם בגלות מצרים? זה האמונה. אבל לא רק האמונה, אלא הציפייה לגאולה. הם האמינו והם צפו. איך כתוב שמה? המדרש כותב במחילתא, בפרשת בשלח, ויאמינו בהשם משה עבדו, בשכר האמונה שהיה בעם ישראל. וככה הזוהר כותב בפרשת כתיסה בדף קפ"ח עמוד ב' שהיו בידם שמה מחזק את עם ישראל בגלות הארורה הזו זה המגילות של הנחמה שאנחנו קוראים בדברי הנביאים. וכך כותב דומה לזה הזוהר בפרשת הולדות במדרש הנעלם דף קל"ו עמוד א', הזוהר אומר שמה מחזק את עם ישראל בגלות הסעודה, שור הבר, הלוויתן, הכוס יין, היין המשומר בענבה, כל הדברים האלה זה מה שמחזיק אותנו בעול הגלות. אז לפי זה אפשר להגיד שלמה הסמק למד את המצווה הזו של ציפית לישועה דווקא מאנוכי השם אלוהיך אשר הוצאתי מארץ מצרים, כי בארץ מצרים יצאנו בשכר הציפייה לישועה. אז ממילא גם הציפייה לישועה עתידה גם יהיה כך. אז אם כנים הדברים האלה, חשבתי לבאר דבר יפה בסייעתא דשמיא, מה שכתוב בפסיקתא רבתי בפסקת תורני ושמחי, זה פסקה למדהי. מה כתוב שמה?
רוני ושמחי בציון, מתי מתקיים הדבר הזה? בשעה שהקדוש ברוך הוא גואל את ישראל, קודם שלושה ימים שיבוא משיח, בא אליהו ועומד על הרי ישראל. הוא בוכה ומספיד עליהם ואומר הרי ארץ ישראל, עד מתי אתם עומדים בחורב, צייה ושממה, וקולו נשמע מסוף העולם ועד סופו. ואחר כך אומר להם, בא שלום לעולם שנאמר, הנה עלי הרים רגלי מבשר שלום. אחר כך, כיוון ששמעו רשעים, הם שמחים כולם ואומרים, זה לזה, בוא, בא שלום לנו. ביום השני בא ועומד על הרי ישראל ואומר, טובה באת לעולם שנאמר מבשר טוב. ביום השלישי בא ואומר, באת ישועה לעולם שנאמר משמיע ישועה. כשהרשעים חושבים שזה חוזר עליהם, אז מה הוא אומר? לציון מלאך אלוהיך, לציון ולבניה בישועה, ולא לרשעים. ורבי דיו הכהן איתמרי בספרו עיני העדה, על שיר השירים, שמה הוא מעריך לבאר את דברי המדרש האלה. מה כתוב במדרש? ששלושה ימים לפני שיבוא משיח, אליהו הנביא יבוא ומבשר לנו על הגאולה. אז לכאורה, אני שאלתי על המדרש הזה, למה הקדוש ברוך הוא תהליך הגאולה הוא קודם כל שאליהו יבוא ויבשר, יבשר ויבשר לנו. למה קודם כל הוא מבשר לנו בשורות טובות, אליהו הנביא, ואחר כך יבוא המשיח? או ששניהם יבואו ביחד, או שהמשיח יבוא. למה דווקא אליהו צריך לבשר קודם בזה? אז הפשטות היא, כמו שהמדרש כותב, כמו שהגמרא מביאה בכתובות סמך ב' עמוד ב', הגמרא אומרת שמה שאדם, שפתאום מבשרים לאדם בשורה, אפילו שזה בשורה טובה, יכול חס ושלום לפרוח נשמתו. איך הגמרא אומרת בפסחים קופית ב' עמוד א', בגמרא במידה דפתת זין עמוד ב', בברייתא במסכת דרך ארץ, מה כתוב שמה? אל תיכנס, לא ייכנס אדם לפתח ביתו בפתאומיות, וכל שכן לבית חברו. למה? שאנשים לא ייפעלו ממך. אז זה הפשטות, למה הקדוש ברוך הוא קודם כל עושה בשורה לידי אליהו, ואחר כך במשיח. זה הפשטות. אבל לפי הדברים שאמרנו, חשבתי להסביר את זה תירוץ אחר לגמרי. היות ויש לנו מצווה של הציפית לישועה, ואמרנו שהמדרש כותב המדרש תהילים מהם, הזכרנו בשיעור הקודם שבשכר הכיווי שיש בעם ישראל, עצם זה שאנחנו מקווים ומצפים לגאולה, זה עצמו כבר נותן לנו כוח לזכות אותנו בגלות, השכר הציפייה לישועה. ולפי שאנחנו מצפים, ככה אנחנו מקבלים הערה לעתיד לבוא. וככה מפורש הזוהר הקדוש כותב בפרשת בשלח דף נ"ה עמוד ב', על הפסוק כל צופה יכנסהו כל יחדיו ירננו בישעיהו פרק נ"ב, שלפי שאדם מצפה ומייחל לגאולה, ככה הוא זוכה לראות בבניינה. והוא מדייק את זה בפסוק, שישו איתם מסוס כל המטבילים עליה, בישעיהו פרק סמך וב. אז לפי זה אמרנו, הרי בעם ישראל יש את כל הסוגים, והקדוש ברוך הוא רוצה לזכות את ישראל, אז הוא נותן שלושה ימים מאז שאליהו הנביא בא. ברגע שאליהו מבשר על הגאולה, כולם כבר מאמינים בוודאות שמשיח יבוא. כי הם יודעים שזה שלושה ימים, אז הקדוש ברוך הוא רצה לזכות את עם ישראל, שכל עם ישראל יהיה להם חלק בעניין הזה של זירוז הגאולה והישועה של כלל ישראל וביאת המשיח. לכן הוא נותן להם שלושה ימים, עוד שלושה ימים, שבהם הם יזכו שיהיה להם ציפייה לגאולה. אז זאת אומרת, אז השלושה ימים האלה, בין אליהו הנביא, עד שמשיח בא, גם בהם יש לנו את המצווה של הציפית על ישועה. ויכול להיות שבזה מדויק, דברי המדרש, המדרש אומר פה בפסיקתא שביום השלישי בא ואומר באת ישועה לעולם. אז גם אחרי שאליהו מגיע עדיין יש את העניין הזה של הציפייה לגאולה, וזה נפלא מאוד. וזה מתחבר לנו עם דברי הריטב"א, שהריטב"א כותב במסכת תענית דף למד עמוד ב' על דברי הגמרא, כל האוכל ושותה בשר בתשעה באב, עליו הכתוב אומר ותהיה עוונותם על עצמותם. מרן העתיק את זה להלכה בהלכות תשעה באב, אבל זו גמרא מפורשת בתענית דף למד עמוד ב', כותב שם הריטב"א, רבנו יום טוב אל השבלי, בן רבי אברהם, היה בספרד, בברצלונה, ישב, למד תורה בסרגוסה, היה ראש ישיבה בסרגוסה, ושם למד ולימד תורה, הוא למד משני מאורי האומה, הוא למד תורה בעיקר מהרשב"א ומהראה, זה הם היו רבותיו, ששהם, שניהם תלמידי הרמב"ן, ולמעלה בקודש, אז תראה מאיפה בא, הריטב"א תמיד הלשון שלו היא לשון קלה, לא כמו הרמב"ן, לשון שלו קשה, הריטב"א לשון שלו קלה, הריטב"א אומר שם בתעני דף למד עמוד ב', רוח הקודש דיבר מגרונו, הוא עושה חשבון שיש שתי תחיית המתים, יש חשבון של שלוש, לא ניכנס עכשיו לכל הפלפול, אבל הוא כותב שבתחיית המתים הראשונה, אתה יודע מי יקום בה? מי שהיה מתאבל על החורבן ומצפה לגאולת ישראל. קרא לכם את לשונו, אומר מה זה בתחיית עוונותם על עצמותם, מי שאוכל ושוטה. אומר שאין לעצמותיו תחייה בתחיית המתים העתיד להיות בבניין בית המקדש לאותם שמתו בגלות.
וחיכו לישועה שעליהם אמר הכתוב אשרי המחכה והגיע לימים. אבל עדיין אפשר שיש לזה תחייה ביום הדין שהוא אחר ימות המשיח. הוא אומר, בתחיית המתים שאחר ימות המשיח, ביום הדין אחר ימות המשיח, אפשר שהוא יקום זה שאכל ושתה יין בתשעה באב. הוא אומר, אבל בתחיית המתים הראשונה, לא, אלא מי יקום בה? אין לעצמו את התחייה בתחיית המתים העתיד להיות בבניין בית המקדש. תראו את הלשון, לאותן שמתו בגלות וחיכו לישועה. מי שחיכה לישועה כותב הריטב"א, הוא יקום לא רק בתחיית המתים השנייה, כבר בתחיית המתים הראשונה הוא גם כן יזכה לקום בתחיית המתים. תראו איזה הבטחה יש פה. אז הנה תירצנו את הקושייה הראשונה לשנה הבאה בירושלים, הנה תירצנו את הקושייה השנייה על ניסן ותשרי, והקושייה השלישית, איך בשבת אנחנו מקבלים קצת ציפית על ישועה, מהגמרא בעירובין דף מ"ג לגבי נזיר. והתשובה היא, אני יכול לסיים את התירוץ? אז נסיים בתירוץ הזה. אז אמרנו שהרב מבריסק אמר שהוא שהמשיח יבוא יתרץ. אז אני חשבתי לתרץ ככה, תירוץ פשוט. הגמרא בסנהדרין דף צליחת עמוד א' שואלת על הפסוק בישעיהו פרק סנך, בסופו כתוב הקטון יהיה לאלף והצעיר לגוי עצום, אני השם בעיתה אחישנה. שואלת הגמרא, לכאורה הפסוק סותר בעצמו מן ההובה. בהתחלה אתה אומר בעיתה, כוונה בזמנה, יש לזה תאריך מסוים, ואחרי זה אתה אומר אחישנה, שזה יבוא אתה אומר. אומרת הגמרא, אמר רבי אלכסנדרי, תלוי בנו, אם זכו או לא זכו. אומרת הגמרא, אם לא זכו, אומרת הגמרא, אז בעיתה, אבל אם זכרו אז אחישנה. לפי זה מתורץ נפלא מאוד. אם אנחנו אומרים, מה שאלנו, איך יכול להיות, איך יכול להיות שנזיר אומר אני אבוא הריני נזיר ביום שבן דוד בא, אז הוא נהיה נזיר אך ורק בימי חול ולא בשבת ויום טוב. הרי בשבת ויום טוב גם יש לנו עניין של ציפייה לגאולה. אז אמרנו בסייעתא דשמיא פשוט מאוד, אם אתה הולך במהלך של בעיתה, הנה חינמי, אם זה בעיתה, אז זה בעיתה, זה לא יבוא בשבת ויום טוב, מפני התורח. אבל אנחנו רוצים שזה יבוא באחישנה. אם אין לנו זכות, אז אנחנו נגאל באחישנה יותר מהר. אז אם כך, גם בשבת ויום טוב, יש לנו את המצווה הזו של ציפית על ישועה. ומצאתי בסייעתא דשמיא, ברבי יונתן אייבשיץ, בספר קריטי ופלטי, בקונטרס בית הספק, באות י"ב, שהוא כותב מפורש, שם לגדול יהו הנביא, מתי יהו הנביא יבוא לבשר את הגאולה? אומר תלוי, אם זה יהיה בעיתה, אז מה שהמדרש שאמרנו שלושה ימים לפני הוא בא לבשר. אומר, אבל אם זה באחישנה, כשזה אחישנה, אפילו בלי מסורת אליהו, כשצריך לבוא, אז המשיח מגיע. לפי זה יוצא חידוש עצום, שכשאנחנו אומרים ציפית לישועה, זה לא רק לצפות לישועת כלל ישראל, לא רק לצפות לביאת משיח, לביטול הערב רב, אלא ציפית לישועה, פירושו של דבר שאני מצפה לישועת ישראל שיהיה באחישנה, שהמשיח עם ישראל יזכו לזכויות והם יזכו לאחישנה, ולא רק לחכות לעניין הזה. ככה יוצא פה, אולי זה, בזה תפרש. אחת שאלתי מאת השם, מה זה אחת? אחת, רבינו יוסף חיים אומר, זה גימטרי המשיח אליהו. אז אמרתי, אחת, המשיח ואליהו יבואו לפעם אחת. מתי? כאשר יהיה אחישנה, כאשר אותה הבקש, אתה רואה איזה השכינה. כשאתה מבקש את הכל בשביל השכינה, אז אתה תקבל. מה עם הקושייה של שלושה באים בשיח הדעת? וכל ההמשך, זה בעזרת שם נמשיך פעם הבאה. בכל אופן, רבותיי, יצא לנו פה היום חידושים נפלאים ועצומים על העניין הזה של ציפית לישועה, שזה מפורש הלכה למעשה, כמו שהרמב״ם כותב, שזה מיסודי הדת, שאנחנו צריכים להאמין בביאת משיח צדקנו, שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו גם להאמין וגם לחכות כלשון הרמב״ם. ולא רק זה, אלא כמו שהר"ן אומר, לצפות שבימינו יבוא. ולא רק זה, אלא כי לישועתך קיווינו כל היום. אתם יודעים שהנגיד ומצווה אומר, הביא זה השערי תשובה בסימן קי"ח בשם רבנו הארי, שכל הצרות של האדם יכול לכוון במילים כי לישועתך קיווינו כל היום. הוא אומר, אם אדם יכוון כי לישועתך קיווינו כל היום לביאת המשיח, הוא מכוון על כל הצרות שלו, והקדוש ברוך הוא יושיע אותנו ואתכם, את כל ישראל. נזכה בעזרת שם לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.